Yeah, yeah. אוקיי. אוקיי, ראשון. היינו ילדים עם תיק כבד וחלומות קלים, צלצול ראשון פותח בוקר של דאגות קטנות, מורה למתמטיקה מדברת על החיים, ואנחנו סופרים דקות להפסקה הגדולה בחוץ. החצר מלא הרעש, עשן וצחוק, חצי מאיתנו כבר מרגישים גדולים עדיין, מחפשים את עצמנו בין שיעור לסיבוב, קובעים עתיד על דף מקום מתאים שלא עובד, אהבות ראשונות נולדות במבט למסך, שיחות ארוכות על כלום שנשמעות כמו אמת, כולם משחקים אותה בטוחים בעצמם, אבל בפנים רק רוצים שמישהו יבין, אמרו לנו תתרכזו זה יקבע לכם עתיד, ואנחנו רק רצינו עוד יום בלי לחשוב, הבטיחו שהזמן יעבור לאט והוא טס לנו מול העיניים בלי לעצור, היום אני חוזר לשם רק בזיכרון, אותם מסדרונות, אותם קירות דהויים, מבין בדיעבד כמה היינו אמיצים להאמין שכל העולם מחכה רק לנו בחוץ. טעויות קטנות תרגישו כמו סוף, הצלחות קטנות כמו פסגה, לא ידענו אז שכל צעד עקום הוא חלק מדרך שאי אפשר לדלג עליה, יש כאלה שנשארו ויש שנעלמו, יש כאלה שחלמו ויש שהתעוררו, אבל כולנו היינו שם באותו רגע, צעירים מדי להבין כמה זה זהב, אם הייתי יכול לחוש לי אז מילה, הייתי אומר תנשום אתה בסדר, לא הכל צריך להיות עכשיו, ולא כל תשובה חייבת להגיע מהר, הצלצול האחרון סגר פרק שלם, יצאנו לשערים לפתוח ופחד ביד, ומאז אני רץ אבל לפעמים עוצר להגיד תודה לילד שהייתי אז.